ערב טוב. כן, למי? למי אנחנו מגישים את השיעור? רפואה של הדסה בת סעידה. אוקיי, שיעור לרפואת הדסה בת סעידה. ערב טוב לכולם. אנחנו שבוע שעבר עשינו שיעור מיוחד של המדריך של יעקב אבינו לרווקים ורווקות, והיה תגובות מדהימות, וראיתי שגם השבוע יש ליעקב אבינו הרבה הדרכות בשבילנו, ויש הרבה מה ללמוד ממנו, וניסיתי כזה לחשוב איך אפשר להמשיך בעקבות ההצלחה והתגובות שהיו כל כך טובות, איך אפשר להמשיך ללמוד ממנו, ואיך, מה החסידות מלמדת אותנו על ההסתכלות על יעקב אבינו. אז בפרשה של השבוע אנחנו עכשיו נעסוק מה אפשר ללמוד מיעקב אבינו לגבי איך להשיג את המטרות שלנו בחיים, את מה שאנחנו רוצים בחיים. כל אחד, כל אחת, יש לו הרבה מטרות בחיים, כל אחד לפי השלב שלו, לפי איפה שהוא נמצא, לפי השאיפות שלו, יש לנו כל הזמן מטרות, גם אפילו ילד קטן יש לו מטרה לקבל ממתקים, לקבל מתנה, ועד הרגע האחרון שאנחנו חיים יש לנו כל הזמן מטרות שאנחנו רוצים דברים ורוצים דברים ורוצים דברים, ואנחנו נלמד לעומק איך יעקב אבינו ניגש לנושא הזה של מטרות בחיים, ומה אני רוצה מהחיים ומה אני לא רוצה מהחיים וכן הלאה. רגע, אני עושה פה שטק, עוד שאני לא יודע איך. אתה יודע איך עושים? מה? הצלחתי לך. אז אוקיי, אז כמו שאני אומר, אנחנו נדבר על המטרות בחיים. בשביל להבין קודם כל את הנושא של מטרה בחיים, אנחנו צריכים להבין מה היה המטרה של יעקב, וגם מה ההבדל בין יעקב לעשיו. יעקב ועשיו, קודם כל צריך להבין, זה לא סתם אחים רגילים שלא מסתדרים טוב ורבים. וזה גם לא מקרה כזה של עשיו הוא כולו רשע, עשיו הרשע וכולו כזה האיש הרע בסיפור, ויעקב הוא רק האיש הטוב, כי זה פשטני מדי, זה הסיפור בפשוט שלו. אבל אנחנו צריכים לזכור שלמעשה אברהם אבינו, כשיוצא לו ישמעאל, זה יוצא שהוא ילד לא טוב כמו יצחק, זה יוצא בגלל שיש אמא אחרת, ושאברהם אבינו עוד גם היה לו עבר שהוא כן עבד עבודת אלילים, וכן היה לו, הוא לא הגיע לגמרי מטהרה. אבל יעקב ויצחק, יעקב ועשיו, הם נולדים לגמרי מטהרה. מהרחם של רבקה, הם תאומים, הם חונכו באותו בית, הסבא שלהם אברהם, האבא שלהם יצחק, הם חיים בעולם של קדושה, בעולם של אלוקות, אז איך זה הגיוני שאחד יוצא כל כך שונה מהשני, ושיש להם עבודה מאוד מאוד שונה? קודם כל, פה אנחנו יודעים שזה כבר מהבטן באמת מגיע. איך אני לוחץ פה participants? ואז יותר לי mute all. ופה אני לא מצליח. אני צריך כל פעם לעשות את זה פרטני. שזה יהיה אוטומטי. איך? מה יהיה אוטומטי? שכולם יהיו באופן גורף לשקט. נו, מה אני עושה? הנה, מצאתי. או, יפה. אוקיי, אז יעקב ועשיו, להגיד שהם הוא רשע והוא טוב, זה פשטני מדי. צריך לזכור שהם שניהם מגיעים מאמא מאוד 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 טובה וצדיקה, ומאבא מאוד טוב וצדיק, מבית ששומר על קדושה,
ועל תארה ועל חינוך טוב ועל דרכי התורה. אז איך זה בעצם קורה? גם אנחנו רואים פה שיש בעצם כבר עוד שהיא בהיריון, אנחנו שומעים על העניין שיש את המאבק הזה. אז נשאלת השאלה, אם יעקב הוא טוב כבר מלידה, וסב הוא רע עוד מלפני הלידה, זאת אומרת כבר שהם עוברים, הקדוש ברוך הוא אומר לנו שיעקב הוא טוב וצדיק, וסב הוא מתלהב מעבודה זרה, הוא מתלהב מדברים לא טובים, אז איפה החופש הבחירה פה, איפה הסיכוי של הבן אדם, אם הוא גם ככה נולד מראש ככה? אז האמת שהתשובה היא שיש נשמות שונות, ולכל נשמה יש סוג עבודה אחר. הנשמה של יעקב היא עבודה שהוא תמיד הולך מסודר, הוא הולך עם האור, הוא הולך עם הטוב, הוא הולך עם התיקון, תמיד, אתם לא תראו אותו טועה וסוטה ימינה ושמאלה, הוא הולך בצורה, בדרך הישר תמיד. יעקב, יש לו נשמה שהיא משתייכת הרבה פעמים ליצר הרע, לחטאים, לגשמיות, לחומריות, לקליפות, והוא אמור לעשות תשובה, זאת אומרת להתגבר על האופי שלו, להתגבר על הקשיים שלו, להתגבר על היצר הרע שלו. עשיו. ולכן, סליחה, אז זה עשיו. ולכן עשיו, העבודה של עשיו היא עבודה הרבה הרבה יותר נאלץ דווקא מהעבודה של יעקב מהמון בחינות, אם הוא עושה אותה נכון. זאת אומרת, אם עשיו מצליח להשתלט על התוואים הלא טובים שלו, אם הוא מצליח להשתלט על היצרים שלו הלא טובים, הוא עושה עבודה עליונה יותר, אבל זה אומר שהוא באופן טבעי משתייך גם לצדדים של החושך. אז זה ככה להסביר שלמרות שלפעמים אנחנו נולדים כנשמות עם התמודדויות שונות ועם חוויות שונות, ויש דברים שלנו מאוד מאוד קשה לעשות, שלמישהו אחר זה מאוד מאוד קל. אז אנחנו רואים את זה בסיפור של עשיו ויעקב, למישהו אחד זה יכול להיות קל וטבעי לעשות, ללכת כל הזמן בטוב, ללמוד, לעשות, לתת צדקה, הכל כיף לו וטוב לו, ולמישהו אחר זה יכול להיות כל הזמן מאוד מאוד קשה. אבל זה לא בטעות, הבן אדם הזה שקשה לו, בסך הכל מה זה אומר? שכשהוא מצליח להתגבר, אז יש לזה מעלה מאוד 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 גבוהה. זה אנחנו כבר מבינים שיעקב ועשיו יש להם בחינה של רמה רוחנית מאוד מאוד גבוהה. זה לא שעשיו הוא עכשיו כולו רשע ויעקב הוא רק צדיק. שניהם ברמה רוחנית גבוהה, שניהם נשמות מאוד גבוהות, שניהם לא אנשים רגילים, והריב שלהם זה לא ריב על עכשיו כמו אחים רגילים שרבים על ירושה ומה נקבל מאמא ואבא וכל אחד מושך לעצמו. יש להם פה ריב הרבה יותר גדול. המשפחה הזו זה משפחה מאוד מיוחדת, שלמעשה העתיד של כל העולם נתלה על המשפחה הזו ועל הבחירות שהם יעשו בחיים ועל הפעולות שהם יעשו. כי למשפחה הזאת יש מטרה. המטרה של המשפחה של יצחק, רבקה, יעקב ועשיו, המשפחה הקטנה הנחמדה הזאת, זה המטרה שלהם היא להביא לתיקון העולם, להביא לביאת המשיח, להביא לגאולה. מאיפה הגיע להם המטרה הזו? מאיפה זה הגיע שזאת המטרה שלהם? כשאנחנו, פה יש מסר מאוד חשוב. כשאנחנו שואלים מה המטרה שלי, כשאני קם בבוקר ואני שואל מה המטרה שלי, כשאני חושב על החיים שלי ואני עוצר ואומר מה המטרה שלי בחיים, יש משהו מאוד חשוב שרוב 99% מבני האדם אף פעם לא חשבו עליו, למרות שהוא מאוד מאוד פשוט. המטרה של מי, של כל דבר, היא נקבעה לו על ידי מי שיצר אותו. שום דבר לא מחליט את המטרה של עצמו. מה הכוונה? הנה רמקול. הרמקול הזה, האם הוא מחליט, המטרה שלו זה להשמיע מוזיקה? האם הוא החליט את זה שהמטרה שלו זה להשמיע מוזיקה? לא. עוד לפני שהיה את הרמקול, היצרן במפעל החליט
שהמטרה של הרמקול יהיה להשמיע מוזיקה. אני אתן לו דוגמה, זה שלט למזגן. הוא החליט שהוא רוצה להיות שלט במזגן? לא. מי שתכנת אותו, תכנת ובנה אותו כדי שהוא יהיה שלט למזגן. מה זה אומר? כיסא שיושבים עליו, החליט שהוא יהיה קשה? לא, בנו אותו כדי שישבו עליו. זה אומר שהמטרה של הדבר קודמת לדבר עצמו, והיא לא מוחלטת על ידו. רק בני אדם החליטו והמציאו דבר ייחודי לעצמם, שאני בוחר לעצמי את המטרה בחיים. אני מחליט מה המטרה שלי. אבל זה לא דבר הגיוני וזה לא דבר נכון. כשאני חושב שאני מחליט מה המטרה שלי, אני לא הבנתי שאני לא בראתי את עצמי. כל בן אדם שחושב שיש לו מטרות בחיים, והוא עסוק בלרדוף אחרי המטרות שלו, אז הוא חושב שאולי הוא ברא את עצמו. אבל הוא שוכח שבראו אותו, ומה זה אומר אם בראו אותך? אם בראו אותך זה אומר שכבר בראו אותך עם מטרה, ואתה לא מחליט מה היא. את הנקודה החשובה הזאת, מי שמפנים, משתנים לו החיים, יעקב ועשיו ידעו את זה. הם שניהם ידעו שהם לא מחליטים מה המטרה שלהם בחיים. המטרה שלהם בחיים הוחלטה עבורם כשהם עוד נבראו כנשמות בעליונות, כשהם ירדו לרחם של אמא שלהם, כשהם יצאו מהעולם הם יצאו עבור מטרה. וכל מה שהם צריכים לעשות עכשיו זה להגשים את המטרה הזאת. מה המטרה? המטרה היא של הקדוש ברוך הוא. המטרה היא להביא את המשיח, להביא תיקון לעולם, להביא גאולה לעולם, ולגרום לזה שכל האנושות תקבל את הקדוש ברוך הוא, את הבורא של העולם, הוא יתגלה בכל האנושות, ויהיה עולם של הרמוניה, עולם של שלום, עולם של אהבה, עולם של אחדות, עולם של קדושה. זה המטרה שלהם. אוקיי. עכשיו, אחרי שהבנו שהמטרה נקבעת לנו עוד לפני שהגענו, כמו שיעקב ועשיו הבינו את זה, גם אנחנו צריכים להבין את זה. יש לנו מטרה, והמטרה הזו הוחלטה לפני. אנחנו לא בחרנו להיות פה, הנה אומרים פה שזה בדיוק, אליקו אומר פה שזה גם הספר שבעזרת השם שכתבתי עם הרב מניס פרידמן, יעסוק בזה, לספר קוראים לא ביקשתי לבוא לעולם. לא ביקשתי לבוא לעולם, מה הכוונה? אני לא ביקשתי לבוא לעולם כי אני בכלל לא צריך ולא רוצה לבוא לעולם. אבל יש לבורא שלי מטרה שבשבילה הוא הביא אותי לעולם. ברגע שאני מבין את זה, אני צריך להבין שכל המטרות שלי צריכות להתיישר עם זה. גם אם זה לא אולי איך שתכננתי שהדברים יהיו, ואולי אני הייתי בוחר דברים אחרת, זה האמת. זה נקודת האמת. עכשיו, גם המטרה שלנו זה כמו המטרה של יעקב ועשיו, אין הבדל. המטרה שלנו זה לתקן את העולם, להביא אלוקות לעולם, לדאוג שכולם מאוחדים, שכולם באלוקות, באהבה, בקדושה. זה המטרה של כל אחד ואחד מאיתנו, לעשות טוב לעולם. עכשיו, יעקב ועשיו, כמו שאמרתי, שניהם מבינים את זה. שניהם מסכימים שיש להם מטרה, שניהם יודעים מה המטרה שלהם, אבל איפה הם מתפצלים? איך להגשים את המטרה הזו? איך להביא אותה? יש בכל דבר, כשיש לבן אדם מטרה, יש שתי דרכים. יש דרך שאני רוצה את זה עכשיו מיד כרגע, ויש דרך שאני מוכן גם לקחת את הזמן, להתבשל עם הדברים, לצעוד לאט לאט. עשיו, הוא בעצם, הנשמה שלו היא מגיעה מגבורה, כן? הוא הבן של יצחק ולכן הוא קשור לגבורה. שגבורה זה אומר שיש לי יכולת, ברגע שאני שם לעצמי מטרה, אני עכשיו לא משנה מה משיג אותה. אני נעול עליה. לא משנה מה, יש לי תשוקה, יש לי נחישות, יש לי מרץ, אני הולך על זה, אני לא נרגע, אני בכוח, בכוח, בכוח.
מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה עכשיו להיות מפורסם, אני רוצה עכשיו להיות עשיר, אין, אני עושה הכל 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 בשביל להשיג את המטרה. זה עשיו בגלל שהוא בגבורות, אבל זה בגבורות של קליפה. זה גבורות של כוחניות שהיא לא מגיעה מבפנים. זאת אומרת, זה בכוח. ולכן אגב, עשיו, אחרי זה הצאצאים שלו, הם כל הנצרות, מסעות הצלב, רומי, מה זה היה המסעות הצלב? גם אגב האסלאם. מאיפה זה הגיע? זה הגיע מזה שאנחנו רוצים עכשיו להביא את המסר של הדת שלנו, אנחנו רוצים עכשיו שכולם יאמינו כמו מה שאנחנו מאמינים, ובכוח, בבום, הם השתלטו על כל העולם, כבשו את כל העולם, הכריחו את כולם, עכשיו אתה תהיה מוסלמי, עכשיו אתה תהיה נוצרי, בום, אבל לא עברתי איזשהו תהליך עם זה, לא לימדתם אותי, לא הסברתם לי, לא, עכשיו, אני, אז יש בזה כאילו משהו טוב, כאילו אני לוקח את המטרה ואני נחוש עליה, ואני מתאבד עליה, ואני הולך עליה עד הסוף, אבל זה לא באמת טוב. למה זה לא באמת טוב? כי כשעושים משהו ככה מהר וככה בכוח, אז זה יחזיק רק כל עוד הכוח הזה ממשיך להיות מופעל. ואנחנו רואים שלמשל יש הרבה מנהיגים שהם היו מאוד מאוד, לא יודע, היטלר עם אחשמו, סטלין, מנהיגים שהם בבום הביאו את האידיאולוגיה שלהם, את הרעיון שלהם, את המסר שלהם, היו מאוד נחושים, היה להם מטרה והם הלבישו את זה על כל העם, אבל ברגע שהם נעלמו, ברגע שהרגו אותם או הוציאו אותם מהתמונה, מה קרה? בום, אין יותר את השלטון הזה, אין יותר את האידיאולוגיה הזו, כאילו כלום. כאילו, חמש שנים אחרי מלחמת העולם השנייה לא היה זכר כבר לנאצים, אפילו שנה אחרי, כבר לא היה זכר, לא היה שום קשר. כי זה לא נכנס באופן עמוק, זה היה מנחישות, מכוח, בבום, במכה. ככה הרבה פעמים גם אנחנו, גם בעלי תשובה יכולים הרבה פעמים לרצות בבום להיות כבר הכי חסידים, הכי חבדניקים, הכי זה, הכי זה, הכי זה, ואז מה זה קורה? הם מפעילים על עצמם כוח כל הזמן. נכון, יש לך מטרה, זה מאוד יפה. נכון, יש לך נחישות, זה מאוד גם יפה. אבל אתה מפעיל על עצמך כל הזמן כוח, ומה יקרה? כשאתה תרפה קצת את הכוח הזה, אתה לא תצליח להחזיק את הדברים. אז גם כשיש לנו מטרה, אנחנו צריכים ללכת לא בדרך של עשיו, אלא בדרך של יעקב. מה הייתה הדרך של יעקב? על מה בעצם הם רבים? יעקב דיבר על דרך של לאט, בהדרגה, ברורים, סבלנות, לעבור שלב שלב. שימו לב כמה שנים לוקח לו עד שהוא מתחתן. הוא הולך ללמוד 14 שנה. אחרי זה הוא רק הולך לעבוד, 7 שנים הוא עובד. אחרי זה הוא מתחתן, הוא מביא ילדים בגיל מאוד מבוגר, הוא מתחתן בגיל מאוד מבוגר. כל דבר אצלו בשקילות, במחשבה, בתהליך, בצורה פנימית. שימו לב שכשהוא רוצה להשלים עם עשיו, הוא לא ישר הולך לעשיו, הוא שולח מלאכים. הוא אומר, אולי תבדקו מה המצב שלו. הוא בסדר? הוא אפשר? יש עם מי לדבר? יש איתו דיאלוג כרגע? אולי הוא לא, הוא בכלל אין מצב לדבר איתו כרגע, אולי הוא ממש עצבני. הוא לא ישר הולך אליו, הוא עושה את זה לאט, הוא בודק את הדברים, אם עשיו צריך עוד זמן, אני אחכה עד שנשלים, אני לא חייב להשלים איתו עכשיו בכוח. הוא גם שולח לו מתנות, איך הוא שולח לו את המתנות? יש לו המון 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 מתנות, מה הוא עושה? הוא לא שולח את כל המתנות בבום, אני רוצה לתת לעשיו מתנות, אני ארעיף עליו עכשיו מלא מלא מתנות, הוא ישלים איתי. לא, הוא שולח קצת מתנות, ואז עוד קצת מתנות. ואז עוד קצת מתנות, וככה הוא עושה את הדברים כל הזמן בהדרגה, כל הזמן לאט לאט, כל הזמן בתהליך. אנחנו רואים את זה מאוד יפה, שאחרי שהוא ועשיו משלימים, אז עשיו אומר לו, בואו תצטרפו אלינו, אנחנו נלך יחד לארץ ישראל כולנו. ויעקב אומר לו, זה ממש בפרשה של השבוע, תסתכלו, מה יעקב אומר לו? הוא אומר לו, תתקדם אתה לבד, כי אתה מתקדם נורא מהר. אני, יש לי פה ילדים, יש לי פה נשים, יש לי פה תינוקות, יש לי פה צון. אני לא יכול, אני צריך לעצור לפעמים, לישון טוב, לאכול. אם אני אתקדם בקצב שלך, הם ימותו. אז אתה תלך, ניפגש כבר בארץ ישראל.
כאילו הוא אומר לו, הקצב שלך לא, לא נכון לי, לא מתאים לי, אתה רץ כל הזמן, אתה כל הזמן מסתרע, ואני, זה לא הסגנון שלי, אני מעדיף לעשות את הדברים נכון ומדויק. אז זה, אנחנו כבר עם שני לקחים מיעקב. אחד, מה המטרה שלי בחיים? לא אני החלטתי, לא אני קבעתי. יש לי מטרה שהיא לא מטרה שמסתכמת בי במשהו קטן, מצומצם, המטרה שלי. יש לי מטרה, שאנחנו בוחרים מטרה בחיים, שאנחנו מנסים להבין מה המטרה שלנו, צריך ללכת על משהו גבוה, משהו נשגב, משהו שיש לו משמעות לכל העולם, משהו שבאמת עבורו נבראנו להיות, להגיע. אז זה קודם כל להבין מה המטרה שלי. אני יכול שהמטרה שלי תהיה הרבה יותר גדולה מלהשיג את המשפחה ואת הכסף ואת הבית ואת התואר, שזה מצטמצם רק אליי. אני יכול גם שזה יהיה הרבה יותר גבוה מלתקן את השכונה שלי רק, או להיות במאבק מסוים שקשור ל... או רק זכויות החיות, או רק זכויות הפוליטיות של מישהו כזה או אחר. המטרה שלי יכולה להיות משהו שלכולם יש בה חלק, כי זה המטרה של העולם. אז זה איך אני בוחר את המטרה, למדנו מיעקב. ומעשיו, תאמר לזכותו. השני, איך אני מגיע למטרה? אני מגיע אליה לאט, אני מגיע אליה בסבלנות, אני מגיע אליה בשקילות הדעת. בדרך הארוכה, אבל הטובה. עוד מסר שאנחנו לומדים מיעקב. יעקב בורח מעשיו. למעשה, הוא לא באמת פוחד מעשיו. הוא בחור מאוד חזק, דיברנו על זה בשבוע שעבר. הוא מאוד חזק, הוא מאוד חסון, הוא מאוד יודע, הוא חכם, הוא פיקח, הוא יודע שהשם איתו, הוא יודע שהברכה ניתנה לו בסופו של דבר. הוא יודע שברוחניות הדרך שהוא בוחר בה, הדרך האיטית זו הדרך הנכונה, ולא הדרך של עשיו, של לכפות על כולם, עכשיו, עכשיו, עכשיו תחזרו בתשובה. לא, צריך לאט לאט להיות עם העולם. העולם יחזור בתשובה לאט לאט. גם אם זה ייקח לעולם 3,000, 4,000, 5,000 שנה, עדיף שזה יהיה אמיתי ופנימי, מאשר בכוח עכשיו מסעות צלב, מסעות אסלאם, ולעשות בכוח לאנשים. זה לא הגיוני. אז יעקב יודע שהדרך שלו היא נכונה, הוא יודע שהוא חכם, הוא יודע שהוא חזק, הוא יודע שהשם איתו. מה אתה בורח מעשיו? בשביל מה אתה בורח? ממי אתה מתחבא? ממי אתה פוחד? האמת היא שיעקב לא באמת פוחד מעשיו, הוא לא באמת בורח מעשיו. אבל זה הסיפור שהוא מספר לעשיו, ובככה מה הוא משיג? הוא קונה לעצמו זמן, הוא קונה לעצמו את האופציה להתנתק מהעולם ולהמשיך במשימה שלו, לעבור את המשימה שלו. אותו דבר הוא עושה אחרי זה עם לבן. מה הוא אומר ללבן? אני יכול בבקשה, אני אעבוד עבורך 7 שנים כדי לקבל את הבת שלך רחל. עכשיו אפשר להגיד שהוא יוצא פה נורא פרייר. 7 שנים לעבוד בחינם בשביל לקבל את הבת שלו? זה ממש מוגזם. אם הוא היה עובד שנה זה לא יפה, 2 לא יפה. הוא הציע לו ישר הצעה מאוד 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 מוגזמת. אז לבן חושב שהוא פרייר. מה האמת? יעקב אומר לעצמו, אני צריך את 7 שנים האלה. זה מצוין בשבילי. 7 שנים, מוגן, לבן שומר עליי, אסב לא התקרב לפה, אני יכול ללמוד, אני יכול לעבוד, אני יכול להתפתח, אני יכול להבין בדיוק להקים את המשפחה שלי בצורה נכונה. אז מה קורה פה? לבן חושב, איזה פרייר היעקב הזה. עשיו חושב, איזה פחדן היעקב הזה. אבל מה באמת קורה? יעקב עושה בדיוק את מה שהוא צריך בשביל המטרה שלו. וזה על זה נאמר, אל תהיה צודק, תהיה חכם. לפעמים, בדרך למטרה שלנו, אנחנו צריכים לעשות דברים שקצת כלפי חוץ יראו אותנו בצורה מושנה, בצורה מוזרה, יזלזלו בנו, יצחקו עלינו, יסגרו לנו דלתות. זה קצת מביך כשאתה חושף, אבל צריך להבין, אני רואה את המטרה. אני לא צריך להיות צודק, אני צריך להיות חכם. אם הבן אדם הזה רוצה לחשוב עכשיו שאני פחדן, או שאני פרייר, או שאני אפס, שהוא יחשוב. זה מה שיעקב אומר, שיחשבו מה שהם רוצים. בסופו של דבר, אני הולך למטרה שלי, זה הדבר היחיד שחשוב.
זה גם דבר מדהים. למה זה כל כך חשוב להפנים את העניין הזה? האגו שלנו, הוא מתחפש כאילו שהוא בא להתייצב לצידנו, כאילו הוא בא לעזור לנו. האגו בא ואומר, אני אשמור עליך. אף אחד לא ידבר אליך לא יפה. אף אחד לא יפגע בך. אם זה תלוי בי, אני אדאג שאף אחד לא יפגע בך, אף אחד לא ישפיל אותך, אף אחד לא ידבר אליך לא יפה. אז האגו מתחפש כאילו שהוא חבר שלנו, שהוא בא לשמור עלינו, הוא בא להיות בעדנו. אבל המטרה שלי זה עכשיו לקבל את העבודה הזאת, או להשיג את השידוך הזה, או להתפייס בריב הזה מול האח או האחות שלי. אז איך באמת האגו הזה עזר לי? כאילו הוא עזר לי, כאילו הוא שמר עליי, אבל הוא לא באמת עזר לי. הוא הרס לי. אז יעקב שם את האגו ואת התדמית בצד לגמרי, לא אכפת לו שהתדמית שלו היא ממש לא משהו, והוא הולך עם המטרה, הוא חכם. אז זה גם מסר חשוב, לא להיות צודקים, להיות חכמים, ולא לפחד שרואים אתכם בדרך למטרה שלכם, רואים אתכם ככה או רואים אתכם ככה. עכשיו, אחרי שיעקב משיג את הכל, וזה אולי הכי חשוב, אחרי שכבר השגנו את המטרה שלנו, אחרי שכבר קיבלנו את מה שרצינו, אחרי שהגענו ליעד שלנו, איך אנחנו מגיבים לזה? איך אנחנו מתנהגים מול זה? איך אנחנו מפרשים את זה? שימו לב מה יעקב אומר. יעקב, יש לו כבר מלא ילדים, נשים, רכוש, הוא חוזר לארץ ישראל. השיג את המטרה שלו, ממש, הוא ממש מתקרב כבר להביא משיח, מבחינתו הוא עשה את כל הבירורים, הוא קרוב, הוא גילה את הניצוצות של האלוקות בעולם, הוא המשלים את התפקיד שלו, ומה הוא אומר? הוא מתפלל להשם, ואומר, קטונתי מכל החסדים, ומכל האמת, אשר עשית את עבדך. כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ואתה הייתי לשני מחנות, הצילנינה מיד אחי, מיד עשיו. בעצם, הוא אומר לנו, קטונתי מכל החסדים. כל החסדים שעשית לי, אני מרגיש שנהייתי, שקטונתי מהם. מה זה אומר? מה זה המשפט הזה? השם הביא, השם עשה הרבה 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 חסדים ליעקב. הוא הביא לו ילדים, הוא הביא לו נשים, הוא הביא לו הצלחה במשימה, הוא הביא לו רכוש וצון ואושר, הוא הביא לו ברית עם לבן, הוא הביא לו לימוד תורה של הרבה שנים, הוא הביא לו חיים מלאים, חיים מרתקים. למה הוא אומר קטונתי? למה הוא מבקש הצילנינה? גם למה הוא מבקש הצילנינה? תחשבו, שהייתה לו הבטחה מפורשת מהשם. השם הבטיח לו, אתה תלך ותחזור בשלום. אני מבטיח לך, יהיה לך זרעך ירבה כחול, הכל יהיה לך טוב. אז למה הוא כל כך פוחד? למה הוא מתפלל? למה הוא אומר, הצילני נא וקטונתי, ולמה הוא כל כך לחוץ? תראו, הוא כל כך הצליח עד עכשיו בהכל. הוא קיבל הכל. הוא הצליח ממש. המשימה שלו מצליחה, הוא מוצלח, הוא הכל. למה יש לו הבטחה מהשם שהכל יהיה בסדר? למה הוא כל כך נשמע חסר עונים? הצילני מעשיו, קטונתי, תעזור לי, אני פוחד. אז רש"י כותב שהוא אומר את זה משום שנתמעטו זכויותיי על ידי החסדים והאמת שעשית עימי, ולכן אני אראה שמה שיפתח... שמה מי שהבטחתני נתלכלכתי בחטא ויגרום לי להימסר בידי השר. רש"י בעצם אומר שיעקב פוחד משתי סיבות. אחד, הוא אומר, אולי כבר אין לי חסדים. מרוב שהבאת לי חסדים, אז כבר אין לי זכויות, ירדו לי הזכויות. מה זה אומר שירדו לנו הזכויות מרוב חסדים? יש לזה כמה פירושים מעניינים. קודם כל, יש עניין שהחסד הוא סוג של נס. נס שהשם עושה איתנו. כל דבר שאנחנו מקבלים בחיים, זה שאנחנו מצליחים באיזושהי משימה, באיזושהי מטרה, זה נס. ואומרים לא לסמוך על הנס.
זאת אומרת, אומרים, אל תיכנס לסיטואציות מסוכנות, בעייתיות, למריבות, למלחמות, לקרבות שאתה לא צריך, ותגיד, לא, זה בסדר, השם יעשה לי נס. להיות עם ביטחון בהשם, להיות עם ביטחון באמונה, זה דבר טוב, אבל לא ביטחון שגורם לעזות פנים, לזלזול, לקלות דעת, להיכנס מראש לבעיות ולסיטואציות. כביכול יעקב אומר, אולי אני הכנסתי את עצמי לכל מיני סיטואציות מיותרות, אולי שמחתי יותר מדי על הניסים שהשם יעשה איתי, ועכשיו שהוא עשה איתי את הניסים האלה, אולי זה ירד לי מהבנק, מהחיסכון שלי. זאת אומרת, צריך לשמור על מעלה של אני, יש לי ביטחון בהשם, אבל אני לא נכנס גם למאבקים מיותרים. מה שכן, זה לא כל כך רגיוני, כי אנחנו יודעים שיעקב הוא לא נכנס לאף מאבק מיותר, אבל יש פה מסר בשבילנו, כי אנחנו בהחלט נכנסים לכל מיני סיטואציות מיותרות, לכל מיני מלחמות וקרבות מיותרות, ואנחנו אומרים, אוקיי, בסדר, השם יהיה איתי, השם יהיה איתי, זה לא תמיד נכון לעשות את זה, וזה עלול אפילו להמעיט את הזכויות שלנו. דבר שני שזה יכול להיות, שבאמת, אם כבר קיבלתי חסד מסוים, כבר קיבלתי משהו מסוים, אז מתוך צניעות אני מרגיש שזה כבר מעל ומעבר. מה שיש לי ומה שקיבלתי עד עכשיו, קיבלתי שתי ידיים, שתי רגליים, קיבלתי עבודה, קיבלתי ככה, קיבלתי ככה, לא משנה מה שקיבלתי, זה כבר מעל ומעבר. וזה ממעט את זכויותיי. זהו, קיבלתי כל מה שאני צריך. מי אמר שמגיע לי עוד דברים? מי אמר שיש לי עוד זכויות? למה? נכון שיש לי עוד מטרות, אבל מי אמר שמגיע לי הדברים האלה? זה לא בהכרח נכון שזה מגיע לי. אז הנטייה שלנו היא, אחרי שאני הגשמתי את המטרה, ישר כבר לחשוב על המטרה הבאה. ישר לחשוב מה עוד אני רוצה, מה עוד מגיע לי, מה עוד אני רוצה לבקש, על מה עוד אני רוצה להתפלל. סיימתי את התואר, אוקיי, עכשיו אני רוצה להתחתן. איך התפללתי על להתחתן כל כך הרבה שנים, עכשיו בן אדם מתחתן, ישר, שכח מזה, מתפלל על ילדים. מקבל ילדים, מתפלל שהם יתחתנו. אז כל הזמן הוא כבר עובר לדבר הבא. יעקב אומר לנו, רגע, קטונתי מכל החסדים. כל החסדים שכבר יש לך, זה כבר, וואו, קטונתי. זה, מי אמר, זה בכלל לא מובן מאליו. ומי אמר שאתה תקבל עוד? זה לא בטוח שאתה תקבל עוד, וזה לא מובן מאליו, ולא צריך לצאת עם תחושה שמגיע לנו עוד. גם אמרנו שרשי אומר שיעקב פוחד שאולי השם לא יציל אותו מעשיו, כי נתלכלכתי מחטאי. שימו לב שהוא לא אומר חטאתי, אלא נתלכלכתי מחטאי. זאת אומרת, החיים, המטרה שלי, המשימה שלי, קצת לכלכה אותו. אני אמנם לא חטאתי ממש, אבל עשיתי כל מיני, נכנסתי לכל מיני סיטואציות מפוקפקות, בשביל המטרה, בשביל המשימה. הייתי בכל מיני מצבים עם לבן, הייתי צריך לרמות את עשיו, הייתי צריך לעבוד על לבן, הייתי צריך לברוח, לגנוב, לשקר, הייתי עם זה, הלכתי מכות עם מלאכים, הייתי זה, כאילו, עשיתי כל מיני דברים שלכלכו אותי, אני כבר לא נקי כאילו וטהור כמו שהייתי רוצה להיות. וגם פה צריך לזכור שזה דבר טוב. כשאנחנו עושים, כשאנחנו פועלים, כשאנחנו מנסים, כשאנחנו הולכים לקראת המטרה שלנו, אנחנו מתלכלכים. צריך להיות מוכנים להתלכלך. זה עולם העשייה. צריך להיות מוכנים להבין שלא באנו לפה להיות סטרילים, להיות נקיים ולא להתערבב בכלום. יש סיטואציות לא נעימות. יש ריבים, יש מאבקים, יש רגעים לא נעימים, יש קשיים. אז אנחנו מתלכלכים על הדרך, אבל זה בשביל המטרה. אבל צריך לזכור ש... אני גם רוצה לשמור על עצמי נקי בתוך כל זה. אני מבין, זה בסדר שהתלכלכתי בדרך, אבל יש לי יעקב מודעות שהוא אומר, אולי אני מלוכלך מדי כבר, אז הייתי רוצה להיות נקי, זאת אומרת, הוא מודע לעצמו. מה ההפך לזה? מה לא יהיה מודע לעצמו? מישהו שהוא אומר, החיים האלה קשים, בשביל להשיג מה שאתה רוצה, אתה צריך להיות אכזר, אתה צריך להיות זה, והוא כאילו מקבל את זה. בשביל להשיג מה שאתה צריך, אתה חייב להיות קשוח, אתה חייב להיות אכזר, אסור לך להיות פרייר, אתה צריך להרים עם כולם. והוא מקבל את זה שזה כבר הוא. לא, אל תקבל את זה שזה אתה. נכון שהמשימה לפעמים דורשת ממך לעשות דברים שאתה לא הכי אוהב,
אבל תזכור שאתה לא אוהב את זה, שזה לא אתה, שאתה רוצה לא להתלכלך, אתה רוצה להיות נקי. ואז כבר פה אנחנו מבינים שיעקב, למרות שהוא פעל בצורה מושלמת, והוא עשה בדיוק את מה שהוא צריך, ופעל בצדיקות ובנקיות, תראו כמה צניעות ומודעות עצמית יש לו. עכשיו יעקב אומר, במקלי עברתי את הירדן, אתה הייתי שתי מחנות. אני חציתי את הנהר הירדן עם מקל, ועכשיו יש לי שתי מחנות, יש לי שפע, יש לי אין סוף, יש לי מלא ילדים, יש לי נשים, יש לי... אני ממש אימפריה. ומה? עשיתי את זה עם מקל, עם מקל שחצתי פה את הנהר. לזה יש שני פירושים, רש"י והמדרש מביאים שני פירושים. פירוש אחד זה, תראו מה זה, כולה עם מקל קטן, בעוני, ללא תנאים, ללא כישורים, ללא יכולות, עם נקודת פתיחה מאוד לא זוהרת, הגעתי למה שהגעתי. היה לי נקודת פתיחה מצומצמת של, כל אחד במטרה שלו, הוא יכול להרגיש שאין לו את הנקודת פתיחה הנכונה. הוא לא מרגיש ראוי, הוא לא מרגיש עם הכישורים הנכונים, הוא לא מרגיש עם הכסף הנכון, עם המשפחה הנכונה, עם הרקע הנכון, עם היכולות הנכונות. אין לו כלום חוץ ממקל. יש לו את המקל שלו. ובכל זאת עם זה, הוא מגיע לאימפריה. זה הפירוש של רש"י. הפירוש השני זה הפוך. המקל של, על פי המדרש מסבירים שהמקל של יעקב היה מקל מיוחד מאוד, קדוש, אלוקי, שהוא היה ממשיך אליו אלוקות. אומרים שזה גם היה כמו תפילין, הוא היה מניח תפילין דרך המקל, הוא היה מוריד אורות אלוקיים גבוהים. והוא לקח את המקל הזה ושם אותו באמצע הנהר הירדן, ממש כמו משה רבנו, והוא ביקע את הנהר, וככה הוא חצה את הנהר עם המקל הזה. על פי הפירוש הזה, המקלי זה אומר משהו ענק. יש לי ניסים, יש לי חסדים, יש לי את הקדוש ברוך הוא איתי, יש לי יכולות מדהימות, יש לי... אני באמת, אני אף על זה, אני הכי מוצלח שיש למשימה שלי. ושני הבחינות האלה הן נוגדות, אבל הן שתיהן מאוד חשובות לנו כשאנחנו הולכים למטרה שלנו. יש מישהו שקוראים לו השלה הקדוש, הוא כתב השלה הקדוש, הוא כתב ספר שנקרא שני לוחות הברית, ספר שהוא ביאר כל מיני דברים בתורה, על פי פנימיות, על פי כל מיני סודות, והוא אומר שהמקל של יעקב זה ראשי תיבות, כי במקלי, ראשי תיבות של ברוך כבוד השם ממקומו, לישועתך קיוויתי השם. זה קצת מורכב למה זה הראשי תיבות האלה, זה הולך בהצלבה, אבל אם תסתכלו לעומק, אתם תראו כי במקלי, זה הראשי תיבות האלה. מה הראשי תיבות האלה אומרים? ברוך כבוד השם במקומו, זה קשור למשפט. מה שמגיע לבן אדם, ככה הוא מקבל. לישועתך קיוויתי השם, זה צדקה. לא מה שמגיע לבן אדם, אלא נותנים לו צדקה לבן אדם גם אם לא מגיע לו, הוא לא עבד על זה. נותנים לו צדקה מתוך החסד שלנו אליו. וכתוב בתהילים, פרק צדיק ת', משפט וצדקה ביעקב אתה עשית. זאת אומרת שיעקב יש לו בחינה מאוד מאוד מיוחדת. יש לו גם משפט וגם צדקה. אנחנו מיד נבין מה זה אומר בפועל. לכל אחד מאיתנו, שיש לנו את המטרה שלנו, אנחנו מצד אחד, עובדים עליה, עומלים בשביל להשיג אותה. אנחנו דואגים להרוויח אותה ביושר. אנחנו דואגים לעשות את כל מה שצריך כדי שההישגים שלנו יהיו ההישגים שלנו. על פי, ביושר, שבאמת זה יגיע לנו, זה משפט. על פי המשפט זה יהיה ההישגים שלנו. מצד שני, אנחנו גם צריכים לדעת שהרבה פעמים אנחנו מקבלים דברים, וואו, שבכלל לא מגיעים לנו, בכלל לא לערך שלנו. קיבלנו איזו עבודה, מי בכלל ציפה? קיבלנו דירה מדהימה, קיבלנו ילדים שלא ציפינו. דברים שהם הרבה מעבר למה שהיה מגיע לנו, או שאנחנו ראויים להם. וזה הבחינה של הצדקה. וככה, יש דברים שאנחנו מקבלים, ואנחנו מרגישים שזה כאילו, החיים עשו לנו צדקה, נתנו לנו צדקה.
ויש דברים שאנחנו מרגישים שהחיים עשו לנו משפט, זאת אומרת שאנחנו קיבלנו את זה ביושר, כי אנחנו עבדנו והרווחנו על זה. מה זה אומר לחבר את שני הדברים האלה ביחד? מה זה אומר שיעקב אומר משפט וצדקה ביעקב? זאת אומרת שיעקב אומר, המקל שלי זה מחבר גם את המשפט וגם את הצדיקה ביחד. מה זה אומר? שימו לב, הרבי אומר לנו דבר, רבי מלובביץ' אומר דבר מדהים. אסור לנו להסתמך רק על צדקה, כי צדקה נותנים למישהו מה שהוא צריך. זאת אומרת, למישהו מאוד מאוד עני, שלא צריך יותר מדי, ניתן לו 20 שקל, 5 שקל, כי מה כבר הוא צריך. למישהו יותר מבוסס, יותר עשיר, שמבקש צדקה, אנחנו ניתן לו את ה-2,000 שקל, 3,000 שקל, כי בכל זאת הוא צריך יותר, אבל זה תמיד יהיה לפי מה שהבן אדם צריך. כן? משפט, שזה לפי מה שמגיע לבן אדם, זה גם בדיוק על פי מה שמגיע לו. הוא למד 3 שנים לתואר, הוא יקבל בדיוק תואר. הוא עבד שבוע, הוא יקבל משכורת של שבוע. כל המאמץ שלו, הוא יקבל בדיוק את מה שמגיע לו. זאת אומרת שגם משפט וגם צדקה, הם מוגבלים, מוגבלים מבחינת כמה אנחנו יכולים לקבל. איך אנחנו מגיעים למצב שאנחנו לא מוגבלים? כשאנחנו נהיים כמו יעקב, מה זה אומר? יעקב חיבר צדקה ומשפט, זה אומר, הוא עשה בדיוק את מה שהוא הרוויח ביושר את הכל, הוא עבד קשה, הוא לא התבייש לעבוד, הוא לא התבייש ללכת בדרך הארוכה, הוא לא התבייש לוותר ולהקריב ולעשות ככה שמגיע לו, על פי משפט מגיע לו לקבל את כל מה שהוא רוצה. אבל הוא ראה בזה כצדקה. הוא ראה בזה כאילו, וואו, לא מגיע לי כלום. אני, מה שאתה תיתן לי זה כמו צדקה. אתה נותן למישהו אני כמו צדקה. זאת אומרת, המקל שלו היה גם מקל של ניסים ויכולות וכוחות, אבל זה גם היה מקל של איש פשוט ואני, של בסך הכל לא היה מגיע לו כלום. כל יהודי ויהודי צריך שיהיה לו את הבחינה הזו. למה? הרבי אומר נורא יפה. מצד אחד, כולנו בני מלכים. אנחנו בני מלך, אנחנו נסיכים. והעובדה שאנחנו בכלל צריכים לעבוד כל כך קשה, לעשות מצוות ולתרוח ולסבול ולהקריב, וכל מצווה שאנחנו עושים בכלל, זה כמו נסיך שאומרים לו עכשיו לקרצף את הרצפה. זה כמו נסיך שלקחו אותו לעבודות פרך. זה אצולה שלקחו אותו עכשיו לעבוד. כל עבודה שאנחנו עושים, ולכן מגיע לנו מבחינת הדין, מגיע לנו כל מה שאנחנו רוצים. בנים, נשים, להתחתן, רכוש, מגיע לנו, כי אנחנו בני מלכים שעובדים קשה. אבל למרות הזכאות הזו, אסור שיהיה לנו תחושת זכאות. כולם היום אומרים, מגיע לי, עכשיו תורי, מה עם הזכויות שלי? אתם יודעים, כל האקטיביזם וכל המאבקים וכל השיח שאנחנו רואים סביבנו זה על מה מגיע לי. למרות הזכאות הזו, אנחנו צריכים להיות בבחינה שאני מבקש צדקה. לא מגיע לי כלום. אני מבקש, תנו לי, השם, תן לי את זה מצדקה, זה לא מגיע לי באמת. מי שמצליח לחבר את שני הדברים האלה, כמו יעקב, שאתה גם מרוויח ביושר את מה שמגיע לך, עבדת על זה, אתה לא מבקש צדקה, אבל אתה גם מבקש את זה בסופו של דבר כמו צדקה, זה מבחינה של אביר לב, אביר יעקב. יש פה עניין של אבירות. זה אומר, וואו, אני גם הרווחתי את הדבר, אבל אני גם לא לוקח אותו כמובן מאליו. חשבתי על איזה אגדה שזה מתאים, שמלך לוקח אביר ואומר לו, אני צריך שתציל את שתהרוג את הדרקון שחטף את הבת שלי, את הנסיכה. תהרוג אותו. אם אתה תצליח להרוג אותו ולהציל את הנסיכה, אני מבטיח לך חצי מהממלכה. טוב, האביר הולך ובאמת עובד קשה ומתאמן והולך ומקריב ונפצע וזה, ומצליח להרוג את הדרקון, ומצליח להציל את הנסיכה, מטפס, עושה את הכל, מביא לו את הראש של הדרקון למלך ומביא לו את הבת שלו, את הנסיכה בחזרה, עשה הכל. עכשיו מה הוא יכול להגיד? קדימה, קדימה, תשלם.
תביא לי, הבטחת לי חצי ממלכה, לא? בבקשה, הנה, אני עשיתי את חלקי, עכשיו תביא לי את מה שהבטחת. מה אביר אמיתי אומר? אביר אמיתי אומר, הנה כל מה שאתה רוצה המלך, עשיתי את זה כי אני האביר שלך, ואני לא צריך שום דבר יותר. אם אתה תתן לי, זה יהיה וואו, זה יהיה בבחינת צדקה, זה כי אתה תבחר לתת. הרבי אומר שכשאנחנו מגיעים לרמה כזו, לרמה של יעקב, אנחנו מגיעים לאין סוף, אז אנחנו מקבלים את ה... זה תכונה אלוקית, זה לא תכונה אנושית, זה לא אנושי לחשוב ככה ולעשות ככה. בדרך כלל אנשים חושבים שמה שהרווחתי מגיע לי, מה שבצדקה, כל הכבוד, תודה רבה שהבאתם לי צדקה. אבל לחשוב על מה שהרווחתי ביושר כצדקה, מה שעבדתי כל החודש, כל הכסף, אני עבדתי על הכסף הזה. לא, המשכורת שלי זה צדקה. קיבלתי את הצדקה מהשם. זה רמה אלוקית מאוד מאוד גבוהה, שאז אנחנו מקבלים שפע הרבה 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 יותר גדול. אז אנחנו מקבלים את מה שאנחנו רוצים באופן באמת של אור, באופן מתוקן, באופן אמיתי. אז זה כל המסרים של יעקב. זה המדריך שלו להשיג את מה שאנחנו רוצים בחיים. ולסיום אני רוצה להגיד שביום שני בערב ובשבוע הבא אנחנו נסמן את יוטט בכיסלב, שזה נקרא ראש השנה לחסידות או חג הגאולה, שמספר את הסיפור של האדמור הזקן שהוא ייסד את חסידות חב"ד, והוא היה אחד בעצם המייסדים של תורת החסידות בכלל. והסיפור של האדמור הזקן מאוד מאוד דומה לכל התהליך שאנחנו הסברנו עכשיו של יעקב אבין. יש המון דברים דומים. עכשיו צריך לזכור שהאדמור הזקן, למעשה מה אנחנו חוגגים, הוא הפיץ את תורת החסידות, הוא כתב ספרים, הוא כתב איגרות, הוא לימד חסידות, הוא הפיץ את החסידות ברחבי אירופה. ומה שקרה זה שהתנגדו לו מאוד וכינאו לו ורצו לעצור אותו, גם מלמעלה וגם מלמטה, ובסופו של דבר הוא הואשם, הסיתו נגדו והמציאו עליו שקרים, והוא הואשם בבגידה במולדת ושמו אותו, גזרו עליו עונש מוות על בגידה, שמו אותו בכלא מאוד מפחיד, מאוד מסוכן, חשוך, בצינוק, בתנאים מזעזעים, בסורים קשים, בלי בית כנסת, בלי סידור, בלי אוכל כשר, חקירות נוראיות, השפלות, וזה צדיק, מדובר על צדיק גמור, והוא עבר את כל הדברים האלה, ולמעשה הוא לא היה אמור לצאת משם. מצד טבע, באמת, כל מי שהולך לשם לא יוצא. והוא יצא, והוא שוחרר, והוא קיבל אישור להפיץ את כל תורת החסידות, וכנגד הטבע, הוא פשוט קיבל את האישור הזה. וזה מה שאנחנו מסמנים וחוגגים ביוטט כיסלב. ושימו לב כמה דברים דומים, מדהימים, יש בין האדמור הזקן לבין כל מה שתיארנו עכשיו על יעקב אבינו. קודם כל דיברנו על זה שיעקב אבינו לא היה צריך לדאוג, כביכול לא היה צריך לדאוג, כי הייתה לו הבטחה. הייתה לו הבטחה מהשם שהכל יצליח. אז למה הוא כל כך דואג? כי הוא לא לוקח שום דבר כמובן מאליו. גם האדמור הזקן, היה לו הבטחה מהבעל שם טוב ומהמגיד ממזרית שהוא יצליח במשימה שלו בהצלחה יתרה. ולכן הוא לא היה צריך לפחד ולא היה צריך לדאוג בכלל. אבל הוא עדיין כל הזמן ראה את זה כלא מובן מאליו. דבר שני, האדמור הזקן, המטרה שלו, לא הייתה מטרה אישית בחיים, לא היה לו מטרה אישית בחיים. הוא הבין שהוא נברא עבור מטרה, שהביאו אותו לעולם כדי להפיץ את החסידות, ולכן המטרה שלו בחיים נקבעה על ידי מי שיצר אותו. כן? זוכרים את הרמקול? מי שיצר את הרמקול החליט מה המטרה של הרמקול, ולכן האדמור הזה, כן, המטרה שלו בחיים הייתה להפיץ את החסידות, אבל זה לא הוא קבע את זה. הקדוש ברוך הוא קבע והוא פעל על פי זה, כמו יעקב. דבר שני, לא היה לו שום חטאים, לא היה לו שום, הוא צדיק גמור, הוא פעל רק למטרת השם, הוא לא עשה שום חטאים. ועדיין הוא כל הזמן בדק את עצמו, הוא כל הזמן בחן את עצמו, הוא כל הזמן בדק אם הוא בסדר, דאג שאולי הוא לא בסדר,
דאג לקחת לא כמובן מאליו את העובדה שהוא לא חוטא. עוד משהו, דיברנו על זה שיעקב האמין בתהליך פנימי, בתהליך הדרגתי, לא הכל במכה אחת. היו חסידויות שהאמינו שבום, יאללה, באורות, בגבוהים, ביאללה, מוזיקה, שירים, צדיקים, וכולם יהיו חסידים, ויהיה אור גדול של הבעל שם טוב, וכולם יחזרו בתשובה. האדמו"ר הזקן לקח את הדרך של יעקב. הוא אמר, גם אם זה ייקח עכשיו עוד 200 שנה, עוד 3,000 שנה, 300 שנה, עד שנגיע לגאולה, אני רוצה שכל יהודי יבין וירגיש וידע מבפנים מי זה הקדוש ברוך הוא, מה זה יהודי, מה זה העולם הזה, למה אני פה. ולכן החסידות שהוא הביא היא חסידות שהיא דורשת תהליך פנימי, היא דורשת הבנה. אז אמרנו, דיברנו על ההבדל הזה בין יעקב לאסף, שיעקב האמין שצריך סבלנות, שצריך תהליך. זה שיש מטרה זה נהדר, אבל לא צריך להשיג אותה מיד. זה הרבה יותר נכון להשיג אותה לאט לאט. גם האדמו"ר הזקן פעל באופן הזה. לבסוף, האדמו"ר הזקן גם יכל היה להגיד, אני פה בשביל השם, אני פה עושה את מה שהשם אמר לי, ועכשיו שמים אותי בכלא? מיד לשחרר אותי מהכלא, מיד. זה לא פייר, על פי דין אני צריך להיות משוחרר מהכלא. אבל הוא לא ראה את זה ככה. הוא אמר, אפילו שאני על פי דין אולי אמור להיות משוחרר מהכלא, אם אני משוחרר מהכלא, זה צדקה של השם. זה חסד של השם. הוא לא חייב לי כלום. זה לא מובן מאליו כלום. אפילו שאני פה עושה את כל הדברים האלה בשביל השם, אם אני אנצל, זה יהיה חסד שלו. עכשיו, מה שהכי מדהים, כשהאדמו"ר הזקן משתחרר מהכלא, הוא כותב מכתב, הוא כותב איגרת לכל החסידים שלו. ושימו לב איך הוא פותח את האיגרת הזו. אמרנו שיש הרבה דמיון בין הסיפור שלו לסיפור של יעקב אבינו. איך הוא פותח את האיגרת? הוא כותב, קטונתי מכל החסדים ומכל, שבכל חסד וחסד שהקדוש ברוך הוא עושה לאדם, צריך להיות שפל רוח מאוד, כי חסד דרוע ימינה וימינו תחבקני. בעצם האדמו"ר הזקן מקדיש את האיגרת שלו, הוא מצטט את הציטוט שיעקב אבינו אמר, כשהוא ברח, השתחרר מלבן וברח מאסתיו. קטונתי מכל החסדים, אדמו"ר הזקן מקשר את עצמו ליעקב אבינו, ואומר, כל הדברים האלה שעברתי, שהתמודדתי, שהקרבתי, אתה היית איתי, השם היה איתי והוא עשה לי חסדים, הוא עזר לי, ולכן קטונתי. והוא אומר, כמה שהשם עושה לך יותר חסדים, זה לא אומר שאתה צריך עכשיו להרגיש את עצמך יותר ויותר. הרי רוב האנשים, וואי, ממש ממש הצלחתי בלימודים, וואי, אני ממש מצליח בתשובה, וואי, אני מקבל מלא פרגונים, וואי, אני ממש מצליח באימון ספורט שלי, וואי, הצלחתי להרוויח מלא כסף. מה זה גורם לו? זה גורם לו לגדול. זה גורם לו להרגיש את עצמו יותר ויותר ויותר בישות שלו. זה גורם לאני שלו להרגיש כאילו, וואו, ההצלחות שלנו בדרך כלל, המתנות שהשם נותן לנו, נתן לנו אוטו יפה, נתן לנו בית יפה, נתן לנו משפחה טובה, מה זה גורם לנו? גורם לנו לגדול, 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 אנחנו מרגישים את עצמנו. האדמו"ר הזקן אומר, זה חסד של הקליפה, זה חסד של ישמעאלים. החסד של אלוקות זה כמה שהשם נתן לי יותר, וככל שהוא נותן לי יותר, אני מרגיש יותר ויותר ויותר קטן. ולכן האדמו"ר הזקן אומר, קטונתי מכל החסדים, והוא לא ממשיך את הפסוק כי אתה הייתי שתי מחנות. זאת אומרת, יעקב אבינו אומר, מה זה החסדים שעשית איתי? החסדים שעשית איתי זה שעכשיו יש לי מחנה גדול, ויש לי אנשים, ומזה אני מצטנע, ואני מאוד מעריך את זה. מכל מזה שיש לי משפחה, ורכוש, ואימפריה. האדמו"ר הזקן בכלל אפילו לא ממשיך את הפסוק לזה. הוא אומר, קטונתי מכל החסדים, מה זה החסדים? שהצלחתי במשימה שלי, שיצאתי מהכלא, שקיבלתי את ההזדמנות לעשות עבורך, עבור הקדוש ברוך הוא משהו. זאת אומרת, האדמו"ר הזקן בכלל מתייחס לדרך, הוא לא מתייחס לתוצאה.
הוא לא מתייחס לתוצר הסופי. הוא אומר, הדרך, גם היא הייתה חסדים. והחסדים האלה שקיבלתי מהשם, הם לא גורמים לי להרגיש את עצמי יותר גדול, אלא להפך, הם גורמים לי להרגיש יותר קטן. והקטנות הזו היא לא קטנות של אני עלוב, אלא זה קטנות של וואו, אני מבין כמה גדול השם עכשיו. בזכות כמה שהוא נתן לי, בזכות כמה שהוא עזר לי, אני מבין כמה הוא גדול. אז לסיכום, אנחנו רואים שהאדמור הזקן ויעקב אבינו פעלו באופן שבאמת, אנחנו באמת כל אחד ואחת יכולים להוריד את זה כבר ליום יום, ויכולים לפעול על פי זה, שזה אומר, המטרה שלי היא לא המטרה שלי, יש מטרה הרבה יותר גדולה, הרבה יותר רחבה שנקבעה עבורי, וכשאני אלך איתה, יהיה לי הרבה יותר טוב. הדרך היא צריכה להיות איטית, היא צריכה להיות הדרגתית, היא צריכה להיות פנימית. ולבסוף, אני צריך לשאוף גם להרוויח ביושר את ההישגים שלי, אבל גם לדעת שכל ההישגים שלי הם בבחינת צדקה ולא מובנים מאליהם. וככל שאני משיג יותר וככל שאני מצליח, לא להרגיש את עצמי צומח וגדל, אלא להרגיש את עצמי קטן יותר, כי בעצם את מי אני מגדיל? את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא בעולם. אז שנזכה ושיהיה ראש השנה לחסידות שמח שבוע הבא, ושיהיה שבת שלום לכולם, ותודה רבה. יש הקשיב. יש גם שאלה. יש שאלות. ללוש, תודה. תודה, תודה, תודה. תודה רבה, תודה רבה. תודה לכם. לא לפחד ממה שאומרים. איזה שאלות. לנו תמיד אמרו, מה יגידו השכנים, איך יוצאים מזה? איי. שאלה, איך יוצאים ממה יגידו? אז באמת אנחנו צריכים לזכור באמת את יעקב. יעקב אמר, אני רואה את המטרה, אני לא מתרגש מה שאומרים, זה עבודה כל הזמן, עבודה כל הזמן, עבודה פנימית, פשוט לזכור את יעקב, לזכור את אדמור הזקן שלעגו לו וצחקו עליו והסיתו נגדו, אבל הנה, היום בסוף תראו על מי אנחנו מדברים, על אלה שלעגו וצחקו, לא, אנחנו מדברים על יעקב, ואנחנו מדברים על אדמור הזקן, אז פשוט לזכור, להיות חזקים. לא, אני לא רוצה שיהיה לי קרים, גם ככה יש... תודה, תודה. ביי. תודה לכם. יישר כוח.